אהלן חברים, כאן צורי, והיום שעת סיפור על אחת מהמתיחות הטובות ביותר שעשיתי בחיי, הסיפור על דם סלייר. ולמה מאז חבר שלי פורט הפסיק לשחק במייפל סטורי לנצח. אבל לפני הכל, קצת רקע. בואו נחזור יחד אחורה לשנת 2012. אני אותו הצורי, רק בכיתה ח', וכל חיי ועולמי הוא המחשב ועולם הגיימינג. אני, שמואל ועוד כמה חברים, היינו חוזרים כל יום מהבית ספר ישר לסקייפ ומשחקים במייקרוולטס, מיינקראפט, קונטר, וכמובן, מייפל סטורי. אך, מייפל סטורי, שתדעו לכם, אני ומייפל סטורי זה סיפור אהבה עוד מהיסודי, כשבן דוד שלי עידן הכיר לי את המשחק. הוא היה קלריק, קוסם מרפא, וקראו לו נמר 1, 2, 3. ואני הייתי קוסם אש, וקראתי לעצמי אירו פייר. כאילו, גיבור אש, אבל זה בכלל היה... לא משנה. בכל מקרה, הוא היה השחקן הראשון שלי. אבל מאז התאהבתי. כמובן שזה היה נורא מזמן וכבר הספקתי לשכוח את הסיסמה שלו לצערי, אבל את המשתמש שפתחתי אחריו אני לא יכול לשכוח. ובום! כמה שחקנים, כמה דמויות, יותר מדי, ויש כאן אותו. את דם סלייר. שהוא דימון סלייר, שזה ג'וב המייפל, זה פשוט לוחם שהוא גם שד כזה, ויש לו סקילים נורא מגניבים, יש לו כאלה כנפיים, והוא יכול לעוף איתם, ויש לו כזה גם אשן מגניב. אמא! עכשיו, באותה תקופה היא שם ב-2014, שיחקנו המון מייפל סטורי. וחברי אטוב פורט שנה מייפל סטורי, והוא אפילו לא ניסה לשחק בו. פשוט שמואל, אני וברן היינו כל כך תותחים ועשירים, שהוא התבאס להצטרף ולהיות פשוט אפס. אבל אחרי הרבה שכנועים, הוא הסכים להצטרף. ופתח דמות לוחם מסוג ארן, וקרא לעצמו פורט ארן. כן, והוא התחיל לשחק, ודווקא נהנה מהמשחק, ועזרנו לו עם כסף ועלייה ברמות, ותכלס, היה ממש כיף. באחת השיחות שלנו בבית ספר, כשישבנו באשכול הפייס במקום הקבוע והמבודד שלנו מהעולם, כאילו, נגיד זה אשכול הפייס, ואז יש פה ופה ופה מקומות ישיבה, סבבה? אז אנחנו ישבנו פה, 3 שנים, זין חטט, שם. בכל מקרה, אז שם גילינו על הווייט ליידי. הווייט ליידי, או בשמה בעברית, הגברת הלבנה, הייתה דמות מסתורית במייפל סטורי. סרטונים שתיעדו אותה הראו דמות מלחיצה, כשמתקרבים אליה, היא פתחה את הפה וצחקה או משהו כזה, ואז לשחקן שראה אותה, היה קורס המשחק, והוא היה מקבל בן לתמיד. וגם פוסט טראומה. לא יודע אם זה היה אמיתי או לא, אבל זה היה נורא מלחיץ, זה היה לי רעיון. למתיחה. אז כמה ימים אחר כך, אני ופורט בשיחה בסקייפ ואני מספר לו על הווייט ליידי החדשה במשחק בשם דם סלייר. אני מזכיר לכם שזה היה... כן. שהוא דמוי שד שיכול לעוף ולעשות סקילים מטורפים, והכי מפחיד, הוא יכול להוציא מין אשן כזה שבמידה והוא נוגע בך, אתה יכול לקבל בן לתמיד. אבל מה הסיכוי שתפגוש אותו? סתם שתדע, אבל כאילו... סתם שתדע. ופורט קצת נלחץ, אבל גם הוא אמר... מה הפאקינג סיכוי? ומיד אחר כך אמרתי לו, שומע רגע, אני רגע מתנתק מהמייפל סטורי, כי אני חייב לאכול, אבל אני נשאר בסקייפ, סבבה? ותוך כדי שאני אומר לו את זה, אני מתחבר מחדש לדם סלייר. ומגיע לפורט. אחי? אוי, לא. מה קרה? אחי? איך אמרת שקוראים לדמות הזאת? איזו דמות? נו, השד הזה, ההאקר המפחיד הזה שנותן בנים. דם סלייר. לא. מה? לא. נו מה? סתכל, שיתוף מסך. ואז הוא משתף מסך ומראה לי את דם סלייר, שזה בעצם אני. תן לי את כל החפצים שלך או שתקבל בן! אחי, אין מצב אני נותן לו את כל החפצים שלי. שמע, אחי, אני במקומך לא הייתי מתעסק איתו. היי. אוף. והעביר לי בטריד את כל החפצים שלו. וואי, אחי, יצאתי ממש בזול, אה? למה? בטח. ופורט המשיך לשחק כרגיל, עד שפתאום יצא לו נשק מייפל. מין גרזן כזה עם מייפל על זה, שזה היה נדיר, אבל לא כזה נדיר. אבל פורט היה מבסוט להלאה. ואז אני חזרתי. כאילו, לא אני. דם סלייר. תביא לי את הגרזן שלך או שתקבל בן! לא. אתה ביקשת את זה? ואז עשיתי כזה את הסקיל של האשן. לא, בבקשה לא! אז תביא לי את הגרזן! לא.
תיזהר! אני יודע איפה אתה גר! מה? פתח תקווה, רחוב... אוקיי, עד כאן. אז פורט לחץ אלט F4 ומחק את המשחק תוך פחות מחצי דקה, תוך כדי שאני אומר לו, פורט, פורט, זה אני? אל תמחק את המשחק, אל תמחק את המשחק. מה, חתיכת פן ש... זאת... באמש תקבל... תדחוף גזר לפאקינג... יא בן... יא... מושחק... ומאז... פורט לא חזר לשחק יותר מייפל בחיים, ואני זוכר את המתיחה הזאת עד היום, ועכשיו, אחרי הסרטון הזה, גם אתם תזכרו אותה. אז תודה לכם שהקשבתם לשעת סיפור שלי, ואם אהבתם ואני מקווה שאהבתם, כי קראתי על זה את התחת, אני רק בהקלטות ואני כבר רואה איזה כאב ראש הולך להיות לי עם העריכת תחת הזאת, תכתבו לי, כי יש לי עוד כמה מתיחות נורא טובות שיכול להיות שתרצו לשמוע. אז אני הייתי דאמסלר! ויאללה, צ'או, ותעשו סאב, סבבה. יאללה, ביי.